דוקטור יצחק דרימר, סדרה של שיחות כאן בקונטנט אונאו, שלום לך. שלום. כשאתה לוקח את כל הכלים, מהספרים על הקוד האנושי, על סודות האהבה, על הספר החדש שאתה עמל עליו בימים אלה שיצא לאור בעברית, במועד המתאים גם באנגלית בעולם, והיית בא ואומר, הרפואה האולטימטיבית יכולה לעזור גם לאנשים שכואב להם והם אפילו לא מבינים למה? אמת. איך? כאב הוא רק ביטוי, כאב הוא השלכה או הקרנה שאומרת לך, שים לב. תתעורר. אם אתה לא מבין את המסר, הכאב יתגבר או יחליף מקומות. אם אתה מבין את המסר, אתה יכול לתת ביטוי או טיפול לגורם, ואז לכאב אין יותר מקום להישאר בכדי להודיע לך שמשהו לא בסדר. אז הכאב שלך הוא הברכה שלך, לא הכללה שלך. תבין אותו, אנחנו מבינים אותו, ומטפלים בך בעקבות זה, ואז לכאב כבר אין תפקיד, ואז אתה בסדר. רפואה אולטימטיבית, תפיסה חדשה, רפואה חדשה, מרכז עם עשרות שנות ניסיון ומאות רבות של מכתבי תודה והכרת תודה. דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לך.